הם המושבות, או כמעט, המושבה פתח תקווה נוסדה בשנת תרל"ח, 1878, וזכתה לכינוי אם המושבות. אולי תופתעו לגלות שלמעשה היא הייתה המושבה השנייה שנוסדה בארץ בימי תקומת היישוב, המושבה ראש פינה הקדימה אותה בכמה שבועות. כך או כך, מאז צמחה המושבה וכיום היא העיר החמישית בגודלה בישראל. פתח תקווה שם העיר לקוח מפסוק ונתתי לה את כרמיה משם ואת עמק החור לפתח תקווה, וענתה שעמק ימי נעוריה וחיום על אותה מארץ מצרים. השם שבחרו המייסדים היה ביטוי לתקווה שאפשר להפוך אדמה קשה ליישוב פורח.